אהלן, כאן לאו. אני אפתור עם תרגיל בסדרה חשבונית, תרגיל ברמה של 3 יחידות. אז ככה, נתונה לנו סדרה חשבונית שבה האיבר השני האיבר השישי גדול פי 4 מהאיבר השני. לכן, כדי שהם יהיו שווים, צריך להכפיל דווקא את האיבר הקטן. אם זה משהו שקשה לכם להבין, תחשבו אם אני נגיד בן 26 ויש לי ילד בן 20, אז כדי שהגיל שלנו יהיה שווה, אני צריך להוסיף לו 6. למרות שאני זה שגדול ממנו ב6, עדיין אני מוסיף לו 6 כדי שיהיה לנו את אותו הגיל. אותו דבר פה, האיבר השישי גדול פי 4 מהאיבר השני, לכן אני אכפיל את הקטן, כדי שיהיה ביניהם שוויון. להגדיל את הקטן. אותו דבר במקרה השני, האיבר החמישי גדול ב-24 מהאיבר הראשון, אז שוב פעם, נוסיף לאיבר הקטן 24, כדי שהוא יהיה שווה לאיבר החמישי. ושואלים אותנו, עם הנתונים האלה, מה יהיה סכום האיברים של 16 האיברים הראשונים. בואו נתחיל. אז נתחיל עם הנתון. אני יודע ש4A2 שווה ל-A6. עכשיו, מה זה בעצם A2? בעזרת, נכתוב פה למעלה בינתיים את הנוסחה של איבר כללי. AN שווה ל-A1 ועוד N פחות 1 בסוגריים כפול D. אז אנחנו נפרק את A2 באופן הזה. נכתוב ש-A2 שווה ל-A1 ועוד N פחות 1, ש-N במקרה הזה זה 2 כמובן, שווה לא שווה, כפול D. אז מה בעצם שווה A2? A2 שווה ל-A1 ועוד 1D, שאני בעצם יכול לרשום, ועוד D. אוקיי, זה היה A2. למה אני מפרק את זה דרך אגב? זה יהיה בשביל להכניס את זה ישר חזרה למשוואה, ואז יהיה לנו כמה איברים דומים, נעשה העברת אגפים, או באמת תראו את העניינים זזים. אז A2 הבאנו באמצעות A1 ו-D. עכשיו נביע את A6 באמצעות הנוסחה הכללית, A1 ועוד, אני כבר לא אפתח סוגריים כמו קודם, כי העניין ברור, 6 פחות 1 זה יהיה 5, אז זה כמובן יהיה 5D. אוקיי, מה עושים עכשיו ולמה עשינו את זה? אני רוצה את A2 להציב פשוט מה שמצאתי. אני מביע את A2 באמצעות A1 ועוד D, ואני מביע את A6 באמצעות A1 ו-D גם כן. ולמה אני עושה את זה? כדי שתהיה לי משוואה עם שני נעלמים, משהו נורמלי, משהו שאפשר להתמודד איתו. אז אני מציב 4 בסוגריים, A1 ועוד D, בסדר? החץ הירוק הזה, משם הגעתי לזה, ובמקום A6 אני יכול לרשום A1 ועוד 5D. יופי, זה נכנס לנו בשורה אחת. עכשיו אני אפתח סוגריים, 4, אפתח סוגריים כמובן 4 כפול כל האיברים שבפנים, אז 4 כפול A1 ועוד 4 כפול D, שווה למצד ימין לא קרה שום דבר מיוחד, הכל נשאר כרגיל. מה נעשה? נחסיר A1 משני האגפים, או במינוח השגוי והיותר פשוט, נעביר את A1 לצד שמאל, נשארנו פה 3 A1 ועוד 4D, כן, החסרתי פה 1, ועוד 4D שווה ל-5D, ובסופו של דבר 3A1 שווה, פה אני מחסיר 4D משני הצדדים, מעביר את 4D, הייתי יכול לעשות את זה גם במהלך אחד, אבל החלטתי לעשות את זה בשני מהלכים, כדי שתראו מה אני עושה. זהו, מה זה זהו? זה המקסימום שהגעתי עם המשוואה הראשונה. זה מעולה. למה זה מעולה? כי אני יכול להציב במשוואה הבאה שאני אבנה, כמובן השתמשתי בנתון הראשון,
את המסקנות מהמשוואה הזאת. אני יודע להביע את D בעזרת A1, זה בטוח יעזור לי בהמשך. בואו נמשיך. אז יש לנו, זאת המשוואה הראשונה שעבדנו איתה עד כה. אנחנו עוברים למשוואה השנייה. זאת המשוואה השנייה, אפילו מספרתי אותה בספרות רומיות. אז הנה אני כותב פה 1 ואני כותב פה 2. בסדר? אני עובר למשוואה השנייה. אני יודע שבמשוואה השנייה A1 ועוד 24 שווה ל-A5. אני שוב פעם עושה את אותו מהלך שעשיתי קודם. אני מביע את A5 בעזרת הנוסחה הכללית. אותה הנוסחה הכללית פה למעלה, ששמתי ליד הכוכבית, אז אני מביע את A5 באותה צורה. A5 שווה ל-A1 ועוד 5 פחות 1 זה 4 כפול D. כמו שאתם רואים, אני מאוד אוהב למסגר, זה עושה לי המון סדר בראש. זאת אומרת, כל דבר שאני רוצה, כל מה שחשוב לי אני ממסגר, אחר כך אני מוצא את זה הרבה יותר בקלות. אז אוקיי, מצאתי את הנוסחה, את הביטוי של A5 באמצעות A1, וכמובן שפה, במקום A5 אני אכתוב A1 ועוד 4D, בואו נראה איך זה ייראה. A1 ועוד 24 שווה ל-A1 ועוד 4D. מה עושים עכשיו? מחסירים את A1 משני האגפים. זה הולך וזה הולך. נשאר לנו ש-4D, לא, אני לא אחליף צדדים, שלא נתבלבל, 24 שווה ל-4D. לחלץ את D על ידי חילוק במקדם של D, שהוא כמובן 4, D שווה ל-6. איזה יופי, מצאנו מפה את D. אבל במשוואה הראשונה גילינו ש-D שווה ל-3A1. אז בואו ניקח את המשוואה הזאת ונציב 3A1 שווה ל-6. נכון? מצאנו עכשיו ש-D שווה ל-6. שוב נחלק במקדם של A1. נקבל ש-A1 שווה ל-2. יופי. אני מאוד נרגש, כי מצאתי את האיבר הראשון, מצאתי את האיבר את ההפרש של הסדרה. זה אומר שאני יכול לעשות כמעט, למה כמעט? אני יכול לעשות כל דבר בסדרה החשבונית הזו. אני יכול למצוא כל איבר, ואני גם יכול למצוא כל סכום. אז אני שם כזה קו לא כל כך ישר, רגע בוא נעשה את ישר, מפריד. אחרי שמצאתי את A1 ו-D עם שתי הנתונים שלנו, בעזרת שתי המשוואות, אנחנו יודעים שאין בסוגריים שתי A1 ועוד N פחות 1, כל זה כפול D, כל זה בסוגריים, וכל זה לחלק ל-2. זו פשוט נוסחה שנתונה, אתם מקבלים בנוסחאות. ועכשיו בואו נציב, ביקשו מאיתנו S16, ה-N במקרה של הסכום שאנחנו מחפשים שווה ל-16, לכן אני מציב במקום N 16, פותח סוגריים, 2 כפול 2, כי A1 שווה ל-2, ועוד N פחות 1, 16 פחות 1, כל זה כפול D. כמה שווה D? 6. יופי. כל הדבר הזה לחלק ל-2. בסדר? כמובן נסגור סוגריים. אז פה יש לנו 15. 15 כפול 16 זה 240. אז עוד פעם 16. פתח סוגריים זה 4 ועוד 240. נחלק ל-2. כמובן יש המון דרכים לפתור משוואה מסוג הזה. כל אחד והדרך שלו, העיקר שבסוף יצא נכון. ו-240 ועוד 4 זה 244, כל זה כפול 16 לחלק ל-2, 1952. זאת התשובה הסופית של מהו הסכום. אני מזכיר ומדגיש, כשאנחנו מחפשים
סכום של סדרה חשבונית, או בכלל מחפשים איזשהו איבר בסדרה, אנחנו חייבים שיהיה לנו את ההפרש של הסדרה ואת האיבר הראשון. ככה נוכל למצוא כל איבר שנרצה וכל סכום שנרצה. תודה רבה, מקווה שהבנתם, יאללה ביי.